תסתכל, תבין, תבין, אני רק רוצה לספר לכם משהו, רבותיי, אנחנו מוקפים בשמונה אויבים, אתה איתי? הדבר האחרון שצריך עכשיו זה ריב על זה שבטעות בן אדם שם ככה את הרגל ונגע לך הסוליה בראש, אחי, וגם מבחינתך, שנייה, אחי, תעבוד על גמישות, פילאטיס, תסתכל, אני יודע, אני מגילך, אחי, אני יודע את זה, שפים אתה עושה ככה ובינתיים אתה מפיל קרוס משולחן. קודם כל, להביא את הרגל כמה שיותר קרוב ואז נסיר. הכל בכיף, רבותיי. הרגל הייתה נוגעת, היה פה בלגן. הרגל נגע או לא נגע? לא נגע. לא נגע! המדינה הזאת, המדינה הזאת זה טרלול אחד מוחלט, אנשים על הקסקס. לא נגע הרגל, אבל כאילו נגע הרגל. אנשים על הקסקס, הרגל לא נגע בו, הוא מבחינתו הרגל נגע בו, הרגל נגע. אתה יודע שיש מצב שאתה והוא שניכם תהיו יחד במילואים, תהייתי כפרה עליך, ויכול להיות שתהיו יחד בטנק והרגל שלו תהיה פה והרגל שלך והחור תחת שלך יהיה לו פה במצח. לא? אתה לא עושה מילואים? לא, אני עושה מילואים, אבל אני מבקעת הירדן, מקום רציני, באנו עד לפה בשבילך להופעה. קודם כל, בקעת הירדן, כבודה במקומה מונח, אני שמח שבא, יש פה הרבה מבקעת הירדן? מאורגן כאילו? עוד באתם באוטו. זה מבקעת הירדן? תראו לכם, וזה כאילו מין הגנה כזאת לעורף מרגליים של מישהו מאחוריך. אחי, הכל טוב, תאמין לי שאני בן אחר, בן חד ולא פותר את העניין, ואתה בסוף תזמין אותו אליך לצימר בבקעת הירדן, אני איתך, אחי. מה אתה איפה תגע כפר עליך זה שמאחורה? עוד השרון. אז תזמין אותו אליך. עוד השרון, כפרה, זה בן אדם חי. תקשיב, הבן אדם הזה חי בדונם, אתה יודע את זה? אני רק רוצה לספר לך, הבן אדם הזה נשמה, לפעמים הכלב שלו רץ בדרך לטיול והוא מתעייף עד השער. לא משנה. הכלב חוזר עם כאבים בצלע, אומר לך, לא משנה, לא משנה. זה בית שהילדים נוסעים מחדר לחדר לקורקינר. אני מקווה שאני אספיק לארוחת ערב. וואי וואי, תודה רבה. אתה מאוד השרון לא הבאת כלום, שמעת אותי? אתה... באת בלי כלום כפר עליכם, כל השדות שלך מאוד השרון. בקעת הירדן, אנשים חמודים באו מבקעה, תבין כמה הם עמלו מהבקעה. אתה באת מהוד השרון, דרדרת לפה. אבל בקעת הירדן, הם גררו את המתנה כל הדרך והם ישבו באוטובוס 99 דפוקים על הדרך. או, שעתי קורא לי מישמי, זה הקולה שלי, מי מוצאים אותה. היה פעם את השיר הזה, אתם זוכרים את זה? אוקיי, בכיף פחות נעשה מבקעת הירדן, שזה הגיע ממך, את האחראית הזה? רפאל דאט. דייט. התמרים של רפאל. שאלה באחוזון העליון. איך אני מנחה את התוכנית הזאת? אתה יכול להסביר לי איך אני בן אדם בלי מוח? אחרי שמעו לי את התשובה באוזנייה, מה? שאלה באחוזון העליון, אוקיי? מה נאכל ביום שני אם לא נהיה בשמש? חמש אותיות, מה זה יכול להיות כפר עליך? מה נאכל ביום? שניצל, נכון? שניצל, לא נהיה בשמש צל. חמש אותיות. העורך אומר לי באוזניה שניצל, ואני כזה, אני אכלתי קוס כזה. אני במסע ומתן על הצהריים, שניצל. לא משנה כבר, אני אוכל אחר כך, אני לא רוצה לצאת לצהריים עכשיו. שניצל, בסדר, אז תביא לי עם פירה וזהו, יאללה. אחד האמבלים, תודה, רפאל דיי. וואו, זה אתה האמיתי פה בתמונה? לא, אז מי זה רפאל? שם משפחה. ואתה, זה עליך כל העניין של התמר? כן. בעלי הוא נהרג לפני 4 חודשים, עוד את המסע שלו, אז הבאנו אותך מתנה. וואו, זה מרגש, נשמה. איזה מדהימה, תבין איזה צ'יינג'. ההולדת שלו הייתה אמורה להיות היום? אתה יכולת להאמין, אדוני, זה שאתה רבת איתו מבקעת הירדן, שהוא חבר של רפאל שנהרג לפני 4 חודשים ביום ההולדת שלו והוא נלחם עבור המדינה? תן לו נשיקה לעורף. תן לו נשיקה לעורף. אכפת לך, אני יכול לנשק לך את העורף? אני יכול לנשק. אני אתנשק לו איפה שהייתה הסוליה, תן נשיקה. איפה שהייתה הסוליה, תן נשיקה.
תחבקו רגע, תחבקו. תסתובב, תחבק אותו. תלחץ אותה, תודה רבה. אנשים של שניהם בשוק. מה זה, וואי, וואי, וואי. זה דקה, היינו על הקסקה. יוצאים לדייט, הוא והוא. איפה אתה? אני עם חבר ממש טוב. בוא נגיד שכף רגלו דרכה עליי. כן, בבקשה, מאיפה? בית הערבה. בית הערבה? רגע, זה קרוב אליכם? מה ההבדל בין בית הערבה לבקעת הירדן? 10 דקות? מועצה? אה, אתם מועצה? אוקיי, איך המועצה? איפה תרים את האלף ואתה מהמועצה של בית הערבה? שלא מכירי, מה אתה מגדל שם? תגיד לי, אתם שוטפים את התמרים? כי תמיד שתמר מגיע, הוא יראה כאילו יש לך רבן. מת לדעת מה הלוס. כשאני אוכל תמר, אני בסדר? כאילו עם הדבר הזה שזה נראה שיש עליו אבק, מת לדעת. כי לפעמים אתה רואה תמר, כפר, לא רחצו אותו בחיים. יש את התמרים שאתה עושה ככה, והוא מתפשט סקיני. פתאום נהיה חלקלק כזה, אתה רואה אותו. מדהים, אתה אומר, מה זה מבחוץ תמר בפנים דולפינה? יש את התמר, מכיר את זה? שאתה עושה, ויש את התמרים הצהובים, שאמא שלי לפעמים הייתה שמה אותם במקרר פחות מדי זמן, ואז ראש השנה בשביל לוקח ביס, שוש, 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 ככה, ככה מילו ששנה אחרי, עד, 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 עד סוכות, הייתי אחרי. אתה לא מכיר שזה נבש לך את הפה, שבשנייה אחת כפרה אתה נהיה אינסייד אאוט של עצמך. סבתא שלי תמר, זה אבא שלה כמו אקסטר. אוכל תמר, אוכל תמר. זה היה מתוק. בשנייה אחת עולה לה סוכר, רץ על הגינה, שתי ארוגות רצו. סבתא שלי הייתה הכי צנועה ביקום, הכי צנועה. אוכלים תמר ואתה מרגיש חדש. כי פעם לא היה פסיכולוגים. אתה אומר לסבתא, חברה שלי עזבה אותי, אני עצום, אני רוצה להתאבד. אוכל תמר, זהו. תמר מה אני רק רק תמר, אבל אני עצום. אז אמא חרצן, מעניין כמה אני יכול לחפור על פירות יבשים עכשיו. מלא, אני יודע, כי אני, אין, זה, מבחינתי זה הדבר, אני יכול את כל הופעה להמשיך ככה כפרה, ססון הקולה, ככה. אני יכול להפיר, לעבור דבר דבר, תבינו שאין לי מה לעשות בחיים חוץ מזיכרונות. עם רותם? וגיא? גיא! גיא, אתה פה? כן. מה זה, אתה אמרת פרגולה, פרגולה, פרגולה? לא השתנית, היה טרלול. רגע, שנייה, ורותם בריה פה? זה השכונה שלי, שיקון עלייה, לא מאמין! עם מיני עץ! זה עץ! שימו לב איך אני מדליק אותם, זה יחזיק לנו עד הבוקר! היינו בלייק בעומר, הולכים לחפש גזע שיחזיק עד הבוקר. ילדים שבורים, הנה זה נראה לי גזע עד הבוקר. מפרקים בניין, אתה תחזיק עד הבוקר. יואו, איזה כיף, לראות את בריה, ברשותכם, תכף את הקטן. הוא לאבא שלו על דוכן פלאפל, עדיין יש דוכן פלאפל? עדיין, אמיתי לגמרי? וכל שישי המגיע, חי משה לאכול פלאפל שם. כי חי משה זה דוד שלו. נכון, דוד שלך, נכון? חבר, כן, שלי. חי משה אוכל פלאפל ולידו מלא תימנים. מאמנה. איזה לינדה, איזה לינדה. סורו, סורו ממני. כאילו שר לנו, סורו. יו, איזה כיף, איזה שכונה מדהימה, כפר, וסבתא שלך הייתה מדהימה. וגיא בן זאב, היינו שחקים מתגנב. ויו, איזה חוויות של ילדות. תראו, איזה ילד שבור אני. איזה ילד שבור. שלושה שבורים, תראו איך אנחנו נראים. נוחבות. ילדים תימנים בשכונת מצוקה, שכונה שהביוב היה זורם באמצע השכונה. זוכר שהביוב היה זורם באמצע? והיינו משחקים עם סירות כאלה מנייר באמצע הביוב, וגוש קקע עוקף לך את הסירה. זוכר שאנחנו לגנוב מנגו, ואז זרקתי ברזל כדי להפיל מנגו, והוא צייד חיכה אחר כך לראות מתי נופל המנגו, והברזל נפל לו. זוכר שניסיתי להפיל אותך גיא, ואני נפלתי ונפתח לי, ויש לי בתחת צלקת ככה שנפתח לי התחת. נפתח לי התחת כמו שאתה מחמם לקניקיה במים חמים, כל התחת נפתח. זוכר את זה? כשבאתי לאמא שלי, אמא שלי יום חמישי מבשלת, אמא אני רוצה להראות לך משהו. את מבלבלת את המוח עכשיו, אתה רואה שאני עסוקה. היא מפלטת חציל. את מבלבלת את המוח. שמה חציל על האש. אמא יא.
רוצה להראות לך משהו. אמא, אני צריך להראות לך משהו. תראה כבר. מראה לה את החור שנהיה לי בתחת. אמא שלי והחציל. גם החציל. החציל השיל את עצמו לגמרי, נשאר רק הפוני הירוק פה. זוכר את זה, אחי. איזה ילדות, איך אני אוהב אתכם. כמה אני חייב לכם על הילדות הזאת. זה החברים. גיא, בן זאב, האיש הכי חמוד בארץ, היה תמיד משמיץ, אני הכי טוב באופניים, הלאה, המקצוען הגיע, המקצוען הגיע. ירד ירידה, זוכר שלא עבד לך הברקס הקדמי? והמשכת עד סטגיית סבינו לתוך הצ'יפסר. כמה חוויות יש לי מהשכונה, אתם לא מבינים כמה השכונה הזאת היא. בגלל זה אני תמיד אומר, אל זלזלו בילדות שלכם, אל זלזלו לפנים אתה גדל באיזה שכונה. תראו, אתה גדל בשכונה מלאת תימנים, אז אומר, מה יצא ממני? מה? אין פה אטרקציות, האטרקציה הכי גדולה מפרט לך זקנה מאיזה עץ, אומרת לה, הבן של מי אתה? אין למה לעשות בחיים, אתה אומר, הבן של שושנה. הבן של מי היא? מה את רוצה? הבן של מי הוא? הבן של מי היא? מגיעים לאדם הקבלו, ושתלת קטן אתה אומר, למה אני פה? למה אני בשכונה הזאת? אחי, אין סתם. תחשוב כמה אהבה קיבלתי מהשכונה הזאת, כמה בדיחות כתבתי על השכונה הזאת, כמה עושר קומי קיבלתי מזה שאתה סבתא שלך. סבתא, מה עושים היום? הולכים לאסוף תפוחי אדמה. הולכים לגנוב, היא הייתה גנבת. כל התימניות האלה גנבות. גנבות, נראות תמים, כפרה, מטפחות. שבת שלום, אב סדר. בתוך העגלה אין תינוק, רק מוצרים גנובים. הכל גנוב בפנים, וידאו, GBC. וואי, אדוני, יש פה בן אדם יושב עם הנשק, שלום אדוני, הכל טוב? טוב, שנייה, אני אדבר איתו, אני מגיע אליך, כי ראיתי אותך עם פרצוף של... אתה מחזיק את הנשק מאוד מוזר כפה, ככה מחזיקים נשק כאילו בזה, עם ה... אדוני, אתה בסדר? תראה, תשתום. מכוון עליי כל הזמן. ישנים בלילה, הנשק בעצלף, עליי, בעצלף. סליחה, לא תפסים אותו מתחת לכיסא ככה בהשקף, זה בסך ככה, ככה מחזיקים נשק, אבל המחסנית היא לא בפנים, כן, יש לי נשק. כשאני איתה מהלוז, המדינה השתננה לגמרי, כשאתה מתכנן עליי, לא יודע, קורה. אם הפאנץ' לא עובד. לא, אל תגיד, אני חמקמק, אני יכול תוך כדי להסתכל. איפה אתה משרת? סליחה, אני איתך עוד שנייה אחרי. איפה אתה משרת, נשמה? 98. 98, שזה מה זה אומר? אני רואה שאתה במילואים, אתה קצין. מה זה? צנחנים. צנחנים? וואו, אבא שלי היה בצנחנים, כפרה. אבא שלי המציא שהוא הצונח ממטוסים בלי מצנח. היה דיבור, כל הילדות שלי, אני הייתי קופץ בלי מצנח, מי צריך מצנח? ככה אני קופץ, נוחת. בומנה! המציא שקר, אף אחד לא יכול לאמת את זה. אבא, באמת? צ'אלה צ'ימפשון, אף אחד לא יודע איזה צ'ימפשון. יש בן אדם שקוראים לו שימשון שאף אחד לא מכיר אותו, ואבא שלי תמיד מפיל את זה עליו. צ'אלה צ'ימשון, צ'ימשון אגיד איתך. ולא יודעים מי זה שימשון. ואני בתור ילד קטן, שאבא שלי היה כזה הירואי וגיבור, הייתי שואל את סבתא שלי, סבתא, אבא היה קופץ, מה זאת אומרת, זהו. ואתה אומר לי, שזה אומר, לך לגינה, תביא לי פלפל ירוק. השיחות איתה תמיד הובילו לאיזה מאכל. אבל אבא היה קופץ ממצניע. את הירוק, לא את האדום. זה תמיד זה היה? והוא המציא שהוא היה קופץ והוא פותח את השק השכים. צריך, אני אשמח שאתה פה כפר עליך. אתה בסדר? אתה צריך לעשות על הבסיס מתישהו? יש איזה עדכון, משהו? סליחה? במה? להמתין לדובר צהל. וואי וואי, אז אתה יודע כבר משהו? אנחנו לא יודעים. בגלל זה באת הכי ערוך, דרוך, מוכן לכניסה קרקעית ללבנון. אשתך עליה שלך. יאללה, דבר איתי עוד חודשיים, ביי. יש פה עוד אנשים עם נשק? מוטי, איזה יחידה אתה? 99. שזה? אתם ביחד? 1.98, שזה מה? אמרת את זה? כאילו אתה בא להתנשא עליי. עמדה מטכלית, אתה יודע כמה זיגים אני פותח? אתה יודע כמה זיגים אני פותח? אני פתח זיג, אני פתח זיג. יש לי שתי אצבעות בכינון ישיר.
כאילו סיירת מטכ"ל. לא, לא, עתודה מטכ"לית. עתודה! שתי אצבעות, תמיד לדפדף דפים. פעם לא יודעת מה אחת, תראה. אז אתה בטוח הופך תדע. אנשים נוהגים לפספס יחידות אחרות, עתודות אחרות, לא של המטכ"ל, עובר, ככה, ואז פעמים דף נדבק שני דפים, אתה מפספס את המטרה העיקרית לעבור דף מאחורי, שתי אצבעות, פלק. זה, עתודה מטכ"לית. אלא גדפה קטלס, מה אתה צריך לך את הנשק? With all the respect, נשמה, מה שפתאום לא יקפץ לך איזה קלסר, לא הבנתי. תראה את אשתו. לא, קפי. גברת, זה הופעת סטנדאפ, אני לא באמת מבין בנתוני הצבא. מה רצית להגיד, גברתי? לחמש מקום הוא נוסע לעזה? וואו, היום? וואו, איפה כפיים, רבותיי? איזה גברת. אתם מבינים? אתה מבין? מה אתה עושה מחר בחמש בבוקר, אחי? אה, סליחה, מה? אם לא יהיו אזעקות. ישב, בית זונות! חמש בבוקר נוסע לעזה, אכלנו ג'חלונים פחות, שמת לו משהו בסיר, שיהיה לו כיף? לא. אישה גם בלי. לא, וגם לא. אדוני, בן כמה אתה מאחורה? 52. טוב, מה עושה בחיים? פרשן איראן. אה, זה אתה, נשמה? אני מכיר אותך. לא, זה לא יוסיאן, זה לא. כולם יוסיאן, לא, לא. זה... איך קוראים לך? תזכיר לי, נשמה. הוא אין לו שיער. הוא אין לו שיער? למי? ליוסיאן. אה, לא הבנתי, מי אני מדבר? איך קוראים לך? בני. בני? בני מה? ספי. איזה ערוץ אתה מפרשן? 11, 12. איך אני אוהב את אהלה חזון? תגיד לה שאני אוהב אותה. איך אני אוהב אותה כפר, איזה אישה חזקה יושבת שם עם שמונה גברים. סתום, סתום את הפה שלך, סתום, יש לך משהו טוב להגיד. יש לך משהו טוב להגיד, סתום את הפה, סתום את הפה. רציתי להגיד, תבלבל את המוח, אתה יודע את המידע או לא יודע את המידע? אם אתה לא יודע, אל תגיד כלום, אל תגיד כלום, אל תגיד שום דבר. זה השייטת או לא שייטת? זה הבסיס של השייטת? סתום את הפה, אם אתה לא יודע. נעבור עכשיו לחברים, מישהו רוצה להגיד עוד משהו? כולם ככה. חוטפת עצבים, אבל אם יש למישהו משהו חשוב להגיד כפה, אנשים מורידים נקים, אנשים יוצאים כפה, איך אני אוהב אותה, היא האישה שאני הכי אוהב בטלוויזיה, שתדע את זה. מה שהיא עושה, מה שאמרת על הביצים, אצלה זה יורד עוד קצת. בהצלחה ביום ראשון. בשידור עם איילה חזון. אני שמעתי מה אתה אמרת. יש לך משהו חשוב להגיד? איזה גבר. תקשיב, קודם כל אני אוהב אותך. נו, תבר לנו. עכשיו אתה פרשן, אנחנו פה. אנחנו צריכים לחשוש. הרי בלילה של הכתב"מים, רק שתדע בני, בנושקה, בלילה של הכתב"מים, איפה היה ההופעה? בלילה של הכתב"מים, מה שהייתם ביוטיוב, אתם יודעים איפה זה היה? פה, רבותיי, אני אספר את הבמה, אנשים, אנחנו לא רוצים לעבוד, לא רוצים לעבוד. זה אני, הכל בסדר, אני כאן. האם אנחנו צריכים לחשוש, מר בני? לא לחשוש, מדובר בארגונים ומדינות כושלות. תגידו, אתם שהופתעתם, לא האמנתם. תגיד לי, המבטא, אני חייב להגיד, אתם עושים תחרות, אתה ויוסיאן, למי יש מבטא יותר פרסי? אתם כאילו, כי אתה יכול לדבר גם רגיל, בוא, אתה מגיע. אבל זה נראה יותר אמין, זה כמו שאני פרשן, אני חוטים להגיד ככה, זרקו טיל טיפטרוניק. הם זרקו באמת טיל כזה שהוא חמש פעמים מהירות הכל? חמש פעמים מהירות הכל. כמה פעמים? נכון. הלכת לחנות של הפרסים, כן. הוא אמר 400, אתה צריך להגיד 30. וואי, זה יכול להיות אחלה. מסע ומתן. מסע ומתן. אתה אומר, אנחנו צריכים להוריד אותם במחיר. קוסומו! איך אני אוהב אותך, אחי. איך אני אוהב אותך, אחי. איך אני אוהב אותך. אתם? אין מה לחשוש. אין מה לחשוש, רבותיי. אנחנו ננצח. אני יודע שזה קשה, אנחנו ננצח. וואי, שימחת אותי, נשמע, ואתה עם אשתך פה? פה, פה.
אשתך והילד שלך אני רואה לידך גם, נכון? איך זה, איך זה לגור, כי עם אבא שהוא כאילו, אתה כאילו רואה חדשות והחדשות באות הביתה. איך שאתה, אתה בבית, אבא שלך כל הארוחה. מה שקרה עם ה... אבא, די, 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 די עם המשטע הזה, די! ורגיד, אתה לא בחדשות. אוקיי, תעביר לי את הסלט. איפה הילד שלך? תן לי אותה על הקו, יאללה. מה קריאת הסינג'ור של אבא שלך? כן? וואלה, אתה יודע שאני כל שבת בבוקר אבא שלי, קום, קום! בוא לבית כנסת! לא רוצה, אז איך לגינה? אתה כאילו, אתה חייב לבחור דת, או יהדות או בעין. אתה חייב לבחור דת. אבא שלך הביא את האבא שלו דרך המעשים, זה שהוא בא לתקן את המזגן, זה הדרך שלו להגיד לך את האבא. אז עכשיו פרשן לענייני אבא של אבא שלי? אני הפרשן לענייני האהבה של אבא שלי. אתה חושב שאני לא יודע? ברור שאני יודע, אחי. ברור שאני יודע. אתה יודע אם אני מזמין בעל מקצוע, בלעדיו, זה כאילו הוא בא אליי הביתה, הזמנתי טכנאי מקררים. הוא נכנס לבית, ראה את הטכנאי. תגיד, אתה לא מתבייש? כאילו בגר, כאילו אישה בגדה בבעלה. שוש! תוציא אותו בירושה! ירושה. קאיה, יש להם. אתה צודק, בני, אתה לא מבין כמה אני אוהב אותך.